הם הולכים לאסוף עוד נשק, זה כמו עם החיזבאללה. אתה יודע מראש שעכשיו הם עוד פעם. כאילו, מה התכלית בזה? זה, יש משפט שאומר, ככלב השב על כאו, כן כסיל שונה ביוולתו. כאילו, כמו כלב ש... למרות שהכלב יותר חכם, אבל בעיקרון זה כמו כלב שמקיא, ואחרי שהוא מקיא הוא הולך לאכול את מה שהוא הקיא, ככה בן אדם הכסיל חוזר על הטעויות שלך. כאילו, אתה יודע שהוא מחר ילחם איתך עוד פעם, אז מה העניין? סגור עניין, אבל יש מישהו שיש לו אינטרס שתהיה נפרדות. יש מישהו שיש לו אינטרס שתהיה מלחמה. כי יש יש כאלה ספציפיים שיש להם אינטרס שתהיה מלחמה. ובתוכים. למי לדוגמה שאינטרס שתהיה מלחמה? אלוהים. נעשי צבא. מי שולט במדינה? מי בסוף מקבל את ההחלטה? מי בסוף מקבל את ההחלטה? מה לעשות? ראש הממשלה ידידי המלומד, הוא בסוף מקבל את ההחלטה. וזה אומר שלראש הממשלה יש אינטרס שהמצב יהיה כפי משהו. למה? כי עכשיו, כל פעם שבאים אליו בתמונה, הוא אומר, רגע, ביטחון, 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 ביטחון. נכון, אבל אם לא יהיה יותר בעוד ביטחון, אז יגידו לו, רגע, אז למה אתה שם? הכל בסדר, לכם. עכשיו בוא ננסה... הרי אתה כישלון במאה דברים אחרים. הבריאות לא טובה, הכלכלה לא טובה, הזה לא טובה, הזה לא טובה, הזה לא טובה. הרי כל החמולה שנמצאת שם, נמצא שם רק בגלל שיש בו עוד ביטחון, לכן הם נמצאים שם. בוא ננסה למצוא. רגע, עכשיו, אליאן. כן. המחשבות הטובות והרעות. יש הבדל ביניהם? שואלת אותי? מי את שואלת? כאילו, אתה אומר רק ללכת לרעות, לשורש של הרעות? לא, אמרתי שאם משהו מציק לך, התכוונתי שאם יש מחשבות שמציקות לך, אז אם משהו מציק לך, אז או שפעם אחת, או שתתעלמי ממנו לגמרי, או שתביני אותו לגמרי, את לא יכולה להתעלם ממנו ו... זה בדיוק העניין, שאנחנו עושים בתוכנו, כמו שאתה אומר לנו, שוב, ותיכנסו למאורה כבר... או שתתעלם לגמרי, כנתי או שתזרוק את השכל, או שתשתמש בו... ואז לא יכולים לזרוק את השכל. וכמובן, שגם זה יש פרק בספר, שמסביר. או שתזרוק את השכל לגמרי, שמסביר, או שתלך מתחת לשכל, או שתלך מעל השכל, אבל אתה חייב איכשהו לסדר את זה. אנחנו כרגע במצב שלי... או שתשאל עד הסוף, או שתפסיק לשאול בכלל. אתה לא יכול לשאול עד האמצע. אז מה שאתה אומר שאנחנו יודעים את התשובה בתוכנו, רק אנחנו לא מפעילים אותה מרצוננו. התשובות הדעות. אם נגיד למדינת ישראל לא היה ראש ממשלה, והיו רק האזרחים מחליטים, אז במזמן היה נגמר המלחמה, או שהיו עושים שלום, או שהיו מחסלים אחד את השני, אבל מלחמה לא ממשיך. או שהיית מגיע לשלום, או שאתה מחסל, אין לך אינטרס להשאיר את המלחמה. אבל לראש הממשלה יש אינטרס, מהרבה סיבות, זה ידוע. עכשיו בוא ננסה רגע, אבל אני רוצה שנמצא, מי זה ראש הממשלה שנמצא בתוך כל אחד ואחד? אל תגלגלו לי את זה שם לאלוהים. מי זה ראש הממשלה? איפה האינטרס, כאילו? אוקיי, מה זה אומר? שנייה, הוא רוצה שתסבור, הוא כאילו מצד אחד נלחם, הוא נלחם ברע, אבל מצד שני הוא רוצה שישאר רע. כי אם לא ישאר רע, אז לא יזרקו אותו. כאילו, אז שתבינו, למה יש מציאות? כדי להזכיר לך מי אתה. אתה. את, כל אחד כאלוהים, יצר עולם, השכיח מעצמו שהוא אלוהים, השכיח כי עובדה שהוא שכח שהוא אלוהים, אבל בו זמנית הוא גם שתן לעצמו כל מיני רמזים, תזכר, אתה אלוהים, אתה אלוהים, אתה אלוהים, איך הוא מזכיר? אז הנה, הוא מראה לך אבסורדים כאלה, שאם אתה מתבונן, אתה רואה שזה רלוונטי לך, אז אתה נזכר שאתה אלוהים. זה כל הלוגיקה, זאת אומרת, עכשיו, ובמקרה הוא גם שתן מישהו כמוני, שיביא לך להסתכל ברמזים. אתה שתלת מישהו כמוני שהזכיר לך לזה. מה חכם אני שישתור לך כמוך? כאלה שאני דיית את אלוהים. זה בהלכה של מה שאני חושב. איך מסביר לי שאני אלוהים? מסיבה פשוטה. כשאת רואה תהליך מדיני, ואת אומרת, תגיד לי, מה, כאילו, מטומטמים? כאילו, הם לא רואים? את בעצם, העצבים שלך עליהם, אני זה שאתה מנתח אותם, זה בעצם גורם לך אחר כך בתת מודע לנתח את התהליכים המקבילים אצלך. לדוגמה, יש בטלוויזיה תוכנית שקוראים לה המשפחה. יש תוכנית כזאת. עכשיו, בלי חורה, זאת אחת התוכניות הכי פחות מעניינות. מה זה, זה אלי מהסוכית למטה? כן, סתם מראים לך משפחה מצרים, בוא נראה מה הם עושים. אכלו, שתו, מה אני שתו, שנייה. עכשיו, למה זה מעניין? כל דבר זה מעניין.
למה זה מעניין? הכל בתוכנו. כי זה הפעם היחידה שאתה מצליח להסתכל על עצמך בחוץ. כי אתה דומה להם במלא דברים. אבל אתה אומר, לא, זה טבעי, זה שאני עושה את זה בסדר גמור. אבל שאתה רואה גם מישהו עושה גם מה, עד כדי כך הוא משוגע? רגע, אז גם אני משוגע. אז בזכות זה, או עד כדי כך הוא חכם, גם אני חכם. אוקיי, לא משנה, לא שום משוגע, לא שראיתי לו בכלל. אני אומר על העיקרון. כשאתה אומר מישהו אחר, רק דרך זה בעצם זה, זה כמו שיסריטו אותך ויתנו לך לראות הסרט. תגידי, רגע, מה זה, מה היא עושה שם? זה קטע טורף. מה אני עושה שם? השאלה היא, מה אני חושב שאותך שאת אם היית יודעת שאת עכשיו בחלום, החברה שלך הייתה לגמרי. אני לא דיברתי עוד על חלום, דיברתי סתם, אם עכשיו מסריטים לך סרט. זה הסוג של אנלוגיה לעניין. אם עכשיו לוקחים את כל המחשבות שלך, ומסריטים אותם, ואתה רואה את המבנה שלהם, אתה אומר, רגע, איך הוא הגיע למסקנה הזאת? רגע, מה זה הקפיצה הזאת? רגע, למה הוא טעה את עצמו? אבל על עצמך אתה לא יודע, איפה זה, זה הגיוני. אם אתה רואה את זה, זה מישהו. עכשיו, אז בואו ננסה להתבונן שנייה אחת. יש כוח שיש לו אינטרס שתהיה מלחמה. כי החיות שלו היא מכך שיש מלחמה. ודרך אגב, גם את זה יש פרק בספר ספציפי, כי יש הרבה הקבלות. לא, יש הרבה הקבלות. יש פרק בספר שמדבר על הנושא של, אצל רבי נחמן יש את הנושא של עזי פנים שבדור, שהם הולכים בדור, מלכות בלא כתר, שהוא מולך והוא לא ראוי למלוך. ויש פה פרק שמדבר על פרות קדושות ועל הנושא הזה, שהוא אומר שיש בך כוחות שהם לא ראויים למלוך, אבל הם הולכים. כאילו, הוא לא אמור להיות ראש הממשלה. הוא במקרה הגיע לשם, ועכשיו הוא משמר, הוא רוצה לשמר את האינטרס שלך לחשוב שכדאי לך לבחור בו כראש ממשלה. זאת אומרת, יש בתוך האדם משהו מסוים, שבמקרה הוא שולט בך, איכשהו התגלגל שהוא שולט בך, והוא... והוא גורם לכך שיהיה לך בעיות, כי בתכלס מי שגורם לכך שיהיה לך בעיות זה ראש הממשלה. כי אם הוא הנלחם בהם, אם הוא עושה איתם שלום, לא היה לך בעיות. הוא היה מלך את התפקיד שלו? לא היה לך בעיות איתם. למה בוודאות של 100% שאם ראש הממשלה היה עושה את תפקידו נאמנה, לא היה לך בעיות מהפלסטינים? מסיבה פשוטה. או שהוא עושה איתם שלום ואז אין לך בעיות, או שהוא עושה איתם מלחמה וגם אז אין לך בעיות. כי אם אתה מנצח אותנו בעיות, אם מנצחים אותך עם בעיות, אבל בעיות זה בעיות אין. זאת אומרת, שמי שאחראי לכך שיהיה לך בעיות, זה ראש הממשלה. עכשיו, כאילו, או שאתה מנצח את הרע, או שהרע ינצח אותך, אבל בסוף אתה תישאר בלי בעיות, או שאתה עושה איתו שלום. אבל זה מתי בבעיות, אתה בבעיות לא תהיה יותר. עכשיו, אז יש בתוך האדם כוח, שהוא שולט באדם, והוא, יש לו אינטרס שיהיה לאדם בעיות. כי אתה נותן לו לשלוט בך רק בגלל שיש לך בעיות. ואז עכשיו, ואז שיש לך בעיות, עכשיו הוא גורם להם. אז מה הוא יעשה כדי שלא תילחם בו? אז הוא מנסה ללחם בבעיות. אבל הוא לא נלחם במד הסוף. והוא גם לא עושה איתם שלום. למה? כי הוא רוצה שיהיה בעיות, כי ככה הוא מולך. מי זה הוא בתוך האדם ש... שהוא זה ש... מי זה? מי זה הכוח הזה ששולט באדם? נכון, אבל אני רוצה שנגדיר את זה יותר טוב. מי שולט? האגו. ואיך האגו עוזר לך לפתור? האגו אחראי לבעיות שלך? ואיך הוא עוזר לך? השקט. יכול להיות שאני עושה פשוט מניפולציות על עצמי, ואני עובדת על עצמי בלי שאני אשמרת בכלל. לא, זה משהו אחר. כי זה נכון, גם זה מקביל, אבל זה משהו אחר. אני אוהב את ההגדרה נפרדות. אוקיי. הבעיות שלך הן בגלל שיש נפרדות, בעיקרון. עצם שאתה אומר זה טוב זה רע, זה הבעיה שלך. בוא נלך בצורה שהבינו. לא, שיותר קל להבין. נכון? אתה הולך לשורש, הולך ללבוש, שיותר קל להבין. אתה אומר זה טוב זה רע, אתה סובל. אז מי מנסה לפתור לך את בעיית הזה טוב זה רע, שנוצרת מנפרדות של טוב ורע? הנפרדות של הטוב ורע. או שתעשה שלום בין הטוב לרע, או שאחד מנצח, או שיהיה רק רע, ואז לא יהיה לך יותר בעיות. אם יהיה רק רע, לא יהיה יותר בעיות. נגמר, כי אם רק רע, נגמר הבעיות. עכשיו, או שיהיה רק טוב, וגם אז נגמר הבעיות, או שתעשה שלום בין הטוב לרע. אבל יש מישהו, ואז בכל מקרה לא יהיה נפרדות. אם הטוב והרע יתאחדו, לא יהיה נפרדות. אם יהיה רק רע, לא יהיה נפרדות. אם יהיה רק טוב, לא יהיה נפרדות. שימו לב באנלוגיה, אם ישראל תנצח, אם החמאס ינצח, או אם יעשו שלום, לא יהיה נפרדות. לא יותר בעיה. ויש מישהו שאומר, לא,
אבל אם מדינת ישראל תנצח, אז לא יהיה יותר נפרדות, אז לא יבחרו בי. אם החמאס ינצח, לא יותר נפרדות, לא יבחרו בי. אם יהיה שלום, גם כן לא יבחרו בי, כי יש פה את כל האינטרסים. ראש הממשלה לא רוצה שמדינת ישראל תנצח, כי אז הוא לא יותר ראש הממשלה. אין למה שיבחרו בו. והוא לא רוצה שהחמאס ינצח, לא בגלל שאכפת לו מדינת ישראל, בגלל שהוא לא רוצה לא להיות ראש ממשלה. כי אם החמאס ינצח, הוא על מי הוא ראש ממשלה? והוא לא רוצה שיהיה הסכם שלום, כי גם אז, למה שהחמאס וישראל ירצו אותו כראש ממשלה? מאיזה סיבה? מה יש בו שירצו אותו? מאיזה אינטרס? כי מה האינטרס? שהוא יודע להילחם יותר טוב בזה. זאת אומרת, הנפרדות, החשיבה של הדואליות, אם יהיה הכל רע, אין לה שום משמעות. אם יהיה הכל טוב, אין לה שום משמעות. ואם יש שלום בין הטוב לרע, אין לה משמעות. כמו שאולי יש לה משמעות אחרת. אבל בעיקרון אם יש השתוות, לא אין טוב ורע, אז אין יותר נפרדות. ולכן, עכשיו, וכל הבעיות קיימות רק בגלל הנפרדות. אבל כשיש לך בעד נפרדות, מה אתה עושה? אתה לא נלחם בה. כי הגאון אומר, או שאתה פעם אחת ולתמיד תפתור את העניין. אם יש לך מחשבות שמציקות לך, דוגמה, את לא מוצאת משמעות בעבודה. נכון? עכשיו, אם את טיפה יש לך שכל, ויש לך טיפה שכל, את מבינה שלא מוצאת משמעות בעבודה, זה בעצם מבטאת לא מוצאת משמעות לחיים. לא מוצאת משמעות, זה עכשיו. ההיגיון אומר, זה או שאני מפסיקה לחפש משמעות, אז הכל טוב לי, אבל הכל טוב לי, לא אכפת לי שום, אבל הכל טוב לי, או שאחת ולתמיד אני אמצא משמעות בשולחן. כי או שאני אמצא משמעות בכל דבר, או שאני לא אמצא משהו, או שאני אפסיק לחפש. ההיגיון אומר, כי זה גם חוזר על עצמו, זה כל הזמן, יש לי משמעות בזה, אז אני מוצא את המשמעות, ואז עוד פעם אני משמעות, עוד פעם אני משמעות. אז מה ההיגיון אומר? תקשיב, או שפעם אחת ולתמיד תפסיק לחפש משמעות, לפחות תנסה. או שפעם אחת ולתמיד תנסה להבין מה המשמעות של, של, של המציאות, ואז פעם אחת תבין מה המשמעות שיש בכל הדברים, ואז כל אתה צריך לחפש, כי יש משמעות בכל הדברים. את צריכה, אם יש לך בעל למצוא משמעות בעבודה, את צריכה להגיד, אני עכשיו רוצה ללכת על כל הקופה. או שאני מפסיקה לחפש יותר משמעות, ואז טוב לי פה, או שאני רוצה להביא, או שאני רוצה להביא את עצמי למצב, שאני אבין מה המשמעות שיש בכל דבר ודבר בעולם. שלא יישאר אפילו דבר אחד שאני לא אבין מה המשמעות שלו, וגם אז את יותר לא תחפשי משמעות. אבל אז תמיד יהיה לך טוב. אבל מי יפסיד מזה? חיפוש המשמעות. נכון? כי הוא יתפוגל. כי לא טוב, כי אתה לא צריך לחפש משמעות. הנפרדות שאומרת לך, תקשיבי, תעברי עבודה כדי לחפש את משמעות, היא תיעלם. אז עכשיו, והיא זו שעושה לך רע. אז מה היא אומרת? אז היא אומרת, לא, אני אעזור לך, אני אמצא לך עבודה יותר משמעותית. זה הגנב. היא במשטרה. וזה הכיפת ברזל. נכון, יש גם פרק פה, הגנב הנאמן. דומה. אה? קלט? אוקיי, על הגנב הנאמן. נכון, שומע לך, פה אל תחפש. לא, זה... הוא מסתיר ממך, משהו, כאילו הוא בא לעזור לך, כי הוא מסתיר ממך. נדלת על התקופה. סיפור של מישהו מחסידות... לא משנה מאיזה סיפור. לא, אני אגלה לך סוד, הוא מחסידי חב"ד שסיפר את זה, הוא העתיק את זה במישהו אחר. לא, זה משהו שקרה לו בכלא הרוסי, זה סיפור מאוד מעניין.